היי, אני מעין, ואני הולכת לדבר איתכם היום על מחלות שקופות, כרוניות וקשות לאבחון, בעצם איך זה לחיות עם מחלות שהן כל הדברים האלה ביחד, איך הסביבה יכולה לעזור לאנשים שמתמודדים עם המצב הזה, ובסוף קצת לקשר את זה לדבייט. מה הקשר שלי? אז אני כרגע מאובחנת בסביבות ה-11 מצבים כרוניים, כמובן שלא כולם שקופים, לא כולם קשים לאבחון, לא כולם חמורים במיוחד, חלקם אפילו מאוד לא חמורים, אבל זה מהניסיון האישי שלי ומהאנשים הרבים שאני מכירה שגם במצבים האלה, בין אם זה מהקריאה שלי באינטרנט או בפורומים למיניהם שאני חברה בהם. אז מה זה בכלל מחלות כרוניות? זה מחלות שנמשכות הרבה מאוד זמן, המינימום שמדברים עליו זה לפחות 3 חודשים, אבל בהרבה מאוד מהמקרים זה בעצם לשאר החיים. זה מחלות שלרוב לא ניתנות לריפוי, אז בעצם צריך פשוט להתמודד כמה שאפשר עם הסימפטומים. וזה לעומת מחלות אקוטיות, שזה נניח רגל שבורה, שפעת או משהו כזה, שבעצם יש אותם, הם נרפאים מהם, וזהו נגמר הסיפור. דוגמאות לזה זה למחלות כרוניות, זה מחלות נפש, מחלות לב, מחלות ריאה, אלרגיות ועוד המון דברים. מחלות שקופות זה בעצם מחלות שהבן אדם הממוצע לא רואה עליך שיש לך. אז מתי זה לא ככה? נניח משקפיים, אז כולם יודעים שיש לי איזושהי בעיית ראייה, או כיסא גלגלי, או מכשיר שמיעה, זה דברים שבולטים לנו שאנחנו רואים שמישהו בעצם מחוץ לטווח הנורמה במובן הזה. ומחלות שקופות זה הרבה מהדברים גם שדיברתי מקודם, של דוגמאות של מחלות כרוניות הן גם שקופות, מחלות לב, מחלות ריאה, מחלות נפש, מחלות אוטואימוניות, אפילפסיה וכן הלאה. ומחלות שקשות לאבחון ולכן גם קשות לטיפול. לעומת השניים הקודמים זה קצת קטגוריה שהמצאתי עבור ההרצאה הזאת. זה יכול להיגרם מכל מיני סיבות, מחלות שהן באמת מאוד מאוד נדירות, שפשוט רופאים מאמנים אותם, when you hear hoofbeats, think horses, not zebras. ובסופו של דבר זה מאוד מאוד הגיוני, כי ככה הרופאים יכולים הכי הרבה לעזור להכי הרבה אנשים. כשמישהו מגיע עם התסמינים שלו, הגיוני לחשוב על מקרה הסוסים, מקרה הנפוץ, כי כנראה שזה מה שיש לו. הבעיה עם זה שכמובן שיש לאנשים את המחלות הנדירות, ואז להם תהליך האבחון הוא הרבה יותר ארוך ומייגע. דוגמה לזה זה אלכסנדר סינדרום, שזה אנשים שיש להם בעיות בייצור קולוגן, שזה קריטי לתפקוד תקין של הגוף, ובסביבות ה-1 מתוך 5,000 אנשים יש להם את זה. עוד דבר זה שאם אין בדיקה אבחונית טובה, זה יכול להיות כי לא יודעים מה המנגנון הפיזיולוגי שעומד מאחורי המחלה, או יודעים מה המנגנון הפיזיולוגי אבל מאיזושהי סיבה מאוד קשה לבדוק את זה, או שהבדיקה לא מספיק ספציפית. ואז בעצם פשוט קשה להבחן, והאבחון נעשה בעיקר על ידי שלילה של דברים שכן אפשר להבחן ולפסול את האופציות האלה. ועוד דבר זה פשוט שלפעמים יש מחלות שכן נפוצות, שקל להבחן אותן, פשוט אין מספיק מודעות בקהילה הרפואית. דוגמה לזה בעבר זה הפעילות של בלוטת התריס, שאנשים היו מגיעים לרופאים עם הסימפטומים הקלאסיים, אפשר להבחן את זה על ידי בדיקת דם מאוד פשוטה, אבל פשוט רופאים לא היו שולחים אותם לבדיקת דם הפשוטה הזאת מסיבות לא ברורות. אוקיי, אז איך זה לחיות עם מצבים שבעצם משלבים את כל הדברים האלה ביחד? אני הולכת גם פה לתת גם דוגמאות ממה שאני חווה. אחד מהדברים שאני מתמודדת איתם זה פיברומיאלגיה, שזאת מחלה כרונית שהתסמין המרכזי שלה זה כאב כרוני 24/7, זה משתנה מיום ליום מבחינת דרגת החומרה של זה, זה משתנה מבחינת המיקום המדויק שזה בגוף, אבל זה התסמין המרכזי ויש עוד הרבה סימפטומים פחות. ברגע שבעצם אתם מתחילים לחוות מחלה כזאת, אז באיזשהו מובן נעלמים החיים שדמיינתם לכם לעתיד. אני מניחה שלרובנו יש איזשהו
ראייה של מה העתיד צופה לנו, בין אם זה איזושהי עבודה שאנחנו מאוד רוצים לעסוק בה, בין אם זה שאנחנו מאוד רוצים ילדים, ואז גם יש לנו איזשהו מושג שנניח אנחנו מאוד חולמים על איך שתמיד היו הולכים איתנו לפארק כשהיינו קטנים, ואנחנו רוצים לצאת לפארק עם הילדים ולשחק איתם על מנדות ולהתגלש איתם במגלשות, ואז נניח אם אתם פיזית לא יכולים לעשות את זה, אתם צריכים מהותית לשנות את התמונה הזאת. אם אתם רוב הימים לא יכולים לצאת מהבית שלכם, אתם לא יכולים לעשות את הדברים האלה. אולי אתם לא יכולים לעבוד במשרד מלאה, או לא יכולים לעבוד בכלל. אתם צריכים לשנות את איך שאתם תופסים, את איך שהחיים שלכם יראו. גם ברגע שיש לכם את המחלות האלה, אז מזל טוב, קיבלתם משרה חלקית חדשה, רק שבמקום שאתם מקבלים על זה כסף, אתם צריכים להוציא על זה כסף. זה נכון מהרבה מאוד בחינות, אבל ממש תת-דוגמה של התת-דוגמה, זה רוב האנשים צריכים לקחת תרופות כל יום. זה נשמע מאוד פשוט, אבל יש הרבה דברים שצריכים לקחת בחשבון. יש תרופות שצריכים לקחת בשעות מאוד מאוד ספציפיות של היום. יש גם תרופות שצריכים לקחת בהקשר לאוכל, חצי שעה לפני האוכל, חצי שעה אחרי האוכל, בדיוק בזמן האוכל. יש תרופות שאסור לקחת ביחד, או יש תרופות שחייבים לקחת ביחד. אם אתם צריכים טיפות עיניים, ואחרי ששמים את הטיפות אתם יכולים להיות 5 דקות ככה עם הראש למעלה ולא לזוז, אז אתם לא יכולים להיות באמצע יום עבודה שאולי פתאום יקראו לכם לפגישת חירום שאתם חייבים ללכת אליה. אתם צריכים לתכנן את כל זה ולנהל את כל זה, וזה רק קצת דוגמה של כל הדברים שצריכים לקחת בחשבון ולתת להם זמן. גם באופן כללי אתם צריכים לנהל את החיים שלכם מחדש. גם פה זה כולל הרבה אספקטים שונים, כמו שיש לכם הרבה פחות שעות ביום, בין אם זה כי אתם פתאום צריכים להקדיש הרבה מאוד זמן לטיפול בעניינים הבריאותיים, או כי אתם משמעותית יותר יפים ופשוט יש לכם פחות שעות פעילות ביום. אבל אחד מהדברים המאוד מרכזיים זה גם נושא האי-ודאות התמידית. בעצם הרבה מהתסמינים מושפעים לא רק באיזשהו מובן מהמחלה עצמה, אבל מהרבה גורמים סביבתיים ופנימיים אחרים. זה יכול להיות המזג האוויר, זה יכול להיות המצב רוח שלכם, זה יכול להיות מה אכלתם באותו יום או מה אכלתם אתמול, כמה טוב ישנתם, בדיוק כמה פעילות עשיתם באותו יום, ועוד בדיוק רמות ההורמונים שיש לכם בגוף באותו יום, ועוד הרבה גורמים שמשפיעים על המחלה וגם משפיעים אחד על השני. מה שזה גורם זה שבעצם אתם לא יודעים בדיוק מה הולך להיות המצב שלכם מיום ליום. משהו מאוד קשה גם על תכנון החיים שלכם. אני יכולה להגיד על עצמי, שאם הייתי יכולה לדעת מראש, סבבה, בימים האלה הולך לדחוף אותי ברמה כזאת שאני לא יכולה לצאת מהמיטה, סבבה, אני לא אתכנן דברים על הימים האלה, כל עוד שאני אדע באיזה ימים אני יכולה לתכנן דברים ולעשות דברים בלי בעיה. אבל זה לא המצב, אתם פשוט חייבים לתכנן את הדברים, לקוות שזה להסתדר, ואם זה לא מסתדר, בסה, אם קבעתם לעבוד באותו יום ואתם לא יכולים, פספסתם את העבודה. אם קבעתם להיפגש עם חברים ואתם לא יכולים לצאת, חלק מהחיים החברתיים שלכם קצת נעלמו. עוד עניין זה שפשוט אין חופשות. גם אם יש לכם את העבודה הכי מבאסת בעולם, בסופו של דבר יש לכם סוף שבוע, יש לכם ימי חופש, אתם יכולים בימי חופש הזה לא לחשוב על העבודה שלכם. וזה אדיר, לקחת את החופש הזה, ואת המרחק הזה מהדבר שאתם מאוד שונאים. אבל בסופו של דבר, עם מחלות כרוניות, שהן כל יום, כל היום, ואתם מרגישים את זה על הגוף שלכם כל יום, כל היום, אין לכם אף פעם לאן לברוח. ואם תנסו, אז יהיו לזה השלכות מאוד גרועות. לדוגמה, אם למישהו יש סכרת מסוג אחד, והם בוחרים יום אחד לא לשים לב למה שהם אוכלים או לרמות האינסולין שהם מזריקים לעצמם, הם אשכרה יכולים למות. זה קצת דוגמה קיצונית, אבל היא גם קיימת. עוד עניין זה בכללי איך מתמודדים עם אנשים. זה כולל התמודדות עם הסביבה הכללית, התמודדות עם המערכת הרפואית, וגם בסופו של דבר התמודדות עם המצב שלכם עם עצמכם. אז עם הסביבה זה קורה במיוחד עם מחלות שקופות, שבעצם אנשים לא רואים עליכם שיש לכם את המצב הזה, לא רואים שיש דברים שאתם לא יכולים לעשות ששונים מהבן אדם הנורמטיבי, ולא לוקחים את זה בחשבון כשהם מתייחסים אליכם. לדוגמה, מישהו נניח סובל באופן כרוני מחוסר שיווי משקל ופיינטינג ספלס ולהתעלף הרבה, אז הם בנסיעה בתחבורה ציבורית באוטובוס צריכים לשבת. סתם דוגמה
להרחיב בדיוק מה זה, אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים לחפש אחר כך, אבל בכל מקרה, בן אדם שיש לו את זה, צריך לשבת, הם לא יכולים לעמוד באוטובוס, כי אחרת הם מסתכנים בזה שהם פתאום ייפלו. זה אחד הסכנות הגדולות בלהתעלף פתאום במקום שלא מוכן לזה, זה לפגוע בראש, שזה כבר, נראה לי, כולם יכולים להבין מה הנזק הגדול שם. אבל נניח, הבן אדם נראה כמוני, סך הכל בריא, צעיר. הבן אדם הזה אמור לקום עם מישהו מבודר עולה על האוטובוס. ולמה הם לא עושים את זה? וזה יכול לגרור את זה שאנשים אשכרה מתעללים מילולית באנשים כשהם ממשיכים לשבת. וזה בעצם מעמיד את הבן אדם במצב המאוד קשה שהם צריכים לבחור או לקום ולסכן את הבריאות שלהם, או להמשיך לשבת ולספוג את התגובות השליליות מהסביבה, או לנסות לצמצם אותם על ידי שהם בעצם חושפים מצב שהוא בסופו של דבר מצב רפואי, אישי, פרטי, שהם לא בהכרח רוצים לספר לאנשים אקראיים באוטובוס. יש גם את העניין של התמודדות עם המערכת הרפואית. זה בעיקר קורה עם מחלות שהן קשות לאבחון וקשות לטיפול. בעצם רופאים הם שם כדי לעזור לכם, הם שם כדי לתמוך בכם, הם שם כדי להגיד לכם מה לא בסדר איתכם, ואז לעזור לפתור את זה. אבל במצבים האלה הרופאים או לא מצליחים בכלל להגיד לכם מה לא בסדר, והם בטח ובטח לא מצליחים לפתור לכם את זה. וזה מאוד מובן שהרופאים במצב הזה קשה להם להתמודד עם זה, זה לא נעים להם. הבעיה היא שיש רופאים, לא כולם, יש רופאים מקסימים ונהדרים, אבל יש רופאים ודי הרבה מהם שבאיזושהי צורה מוציאים את זה על המטופל. הם בעצם מזלזלים בסימפטומים שלהם, אומרים שאתם לא באמת מרגישים את זה, אתם סתם מגזימים, אתם סתם בכיינים, אין לכם באמת בעיה, או שבכלל הבעיה היא פסיכוסומטית, ואתם סתם לחוצים בחיים שלכם, ואם תתמודדו עם הלחץ בחיים שלכם, אז אתם כבר לא תהיו חולים יותר, או כל מיני דברים כאלה. ואז המטופל, שכן יש לו בעיה מאוד אמיתית, חייב להתווכח עם הרופא שלו, עם הבן אדם שהכי אמור לעזור לו, חייב כל הזמן לתמוך בעצמו, למרות שהוא בעצמו במצב שפיזית קשה לו. ובעצם שני הדברים האלה, שגם הסביבה שלך וגם הרופאים שלך מפקפקים במה שאתה אומר, לא מאמינים לך, ולפעמים ממש אקטיבית יורדים עליך עד כדי התעללות, יכול להוביל אותך למצב שאתה בעצמך מתחיל לפקפק בעצמך. כן, אני מרגישה על עצמי את מה שאני חווה, אבל אולי אני באמת מגזימה, אולי באמת אפשר להתמודד עם זה יותר טוב. אולי באיזשהו מובן כולם כואב להם לפעמים קצת, ואני סתם אומרת שזה ממש נוראי, כי אני עצלנית או חלשה או בכיינית. כמובן שזה לא נכון, אבל זה הרבה פעמים יכול להרגיש ככה. עוד עניין זה בעצם סימפטומים מאוד נפוצים. כלומר, הרבה מחלות גורמות, העייפות וכאב ומחלות נפש הן לא סימפטום של המחלה, אבל המחלות גורמות לזה, וזה בעצם סימפטום משני של זה. אז נניח, אם יש לכם איזושהי מגבלה פיזית שמכריחה אתכם לשכב רוב היום במיטה, אז יש סיכוי מאוד טוב שיווצרו אצלכם פצעי לחץ. פצעי לחץ זה מאוד כואב. זה לא באמת משהו שנגרם בצורה ראשונית מהמחלה, אתם צריכים להתמודד עם כל מה שהמחלה מביאה איתה, ועכשיו אתם גם צריכים להתמודד עם הכאב. אותו דבר אם אתם במיטה כל היום, כנראה שיהיה לכם איזושהי רמה של ניוון שרירי. זה מגביר את הקושי לעשות את הכל, זה מגביר את העייפות. והמון מצבים אחרים גם מגבירים את הדברים האלה. בנוסף, מכל הסיבות שבדיוק דיברתי עליהן, ועוד הרבה דברים שאני לא יכולה לדבר עליהם בהרצאה של 20 דקות, בעצם לחיות עם המחלות האלה זה דבר שקשה נפשית, קשה להתמודד עם זה. ואז אם הבן אדם הוא כבר עם נטייה לנניח דיכאון, אז הסיכוי שלו לפתח דיכאון שקשה לו נפשית הרבה יותר גדול. באוכלוסייה הכללית, האחוז הדיכאון זה נורא תלוי באיזה מחקר אתם מסתכלים עליו, אבל זה סביב ה-10%. בסכרת נניח זה סביבות ה-25%, במולטיפל סקלרוסיס זה בסביבות ה-40%, בפיברומיאלגיה זה בסביבות ה-70-80%. כיף חיים. עוד עניין זה בעצם תחלואה נלווית או קומורבידיטי. בעצם יש מחלות שברגע שאתם מאובחנים במחלה אחת, הסיכוי שלכם לפתח מחלה אחרת הרבה יותר גבוה.
מחלות אוטואימוניות נניח, ברגע שיש לכם אחת, יש לכם סיכוי מאוד מאוד גבוה שתפתחו בעתיד עוד אחת, ואז בעצם כל הדברים שכבר דיברנו עליהם צריכים להתמודד איתם מחדש עם האבחון החדש, וצריך להתמודד איתם ביחד. כלומר, אם זה שני רופאים מומחים שונים, אתם צריכים להיות אלה שמקשרים ביניהם, כי רופאים לא כל כך טובים בלדבר עם עצמם. אתם הופכים להיות המומחה היחיד למצב שלכם, שצריך להסביר לכולם מה זה ואיך צריך לעבוד עם זה. איך בעצם אתם יכולים לעזור לאנשים במצב הזה? אז יצרתי את ה-ABCs בשביל זה, שזה awareness, boundaries, caring ו-stay close. שלושה הראשונים תכף אני ארחיב קצת יותר, ו-stay close זה פשוט, אם אתם הייתם קרובים למישהו, והם פיתחו מחלה קשה, בסופו של דבר הם עדיין אותו בן אדם, למרות שהם מתמודדים כרגע עם מצב קשה, ואין סיבה שתפסיקו להיות קרובים אליהם. סבבה, אז awareness, מודעות. זה יכול להתבטא בהרבה מאוד דברים. אם אתם יודעים שמישהו מובחן באיזושהי מחלה, אתם יכולים בעצם להחליט לבד, לחקור על זה קצת, במקום להסתמך על זה שהם יסבירו לכם ממה הם מתמודדים. זה יכול להיות לנסות לזכור יותר מה הם אמרו לכם בעבר. נניח אם מישהו אמר לכם, לא, אני לא יכול לאכול את הדברים האלה, אז לא, שוב ושוב להציע להם לאכול את הדברים האלה. זה גם דברים כמו, בעצם האנשים האלה מתמודדים עם זה כל הזמן, אבל כנראה שהם לא מדברים על זה כל הזמן. לכן אם מישהו כן בוחר להתלונן בפניכם על משהו שהם סובלים ממנו באותו רגע, כנראה שזה גם אומר משהו על טיב מערכת היחסים שיש לכם איתם, אבל כנראה שזה אומר שבאותו רגע קשה להם במיוחד, כי הם בחרו דווקא אז לדבר על זה. אותו דבר שגם אם הם בוחרים לבלות איתכם זמן, אז באיזושהי צורה זה יותר משמעותי. יש להם פחות שעות ביום, אז הם צריכים לצמצם את כמות הדברים שהם עושים. אז אם בוחרים שאתם תהיו חלק מהדברים האלה, תהיו מודעים למשמעות של זה. ויש עוד הרבה מאוד דברים. boundaries, גבולות. בכללי אני מאמינה גדולה בגבולות בריאים בכל מיני מערכות יחסים בחיים, אבל כשזה בא למחלות, אז זה מתבטא כל מיני דברים, כמו נניח, לא להציע להם טיפולים, אלא אם כן הם ביקשו מכם להציע להם טיפולים, או שאתם ממש ממש קרובים אליהם. יצא לי לשמוע מאנשים כל מיני דברים, באמת לפעמים זה נהיה מגוחך, כמו הבעל של חברה שלי מקריח, ונהיה לו קר הרבה בראש, ואשכרה אנשים שוב ושוב ושוב מציעים לו לשים כובע, כי הרי לא יכול להיות שהוא חשב לשים כובע לבד. ואז בסופו של דבר, הבן אדם מרגיש כאילו מה? אתם חושבים שאני עד כדי כך מטומטם שאני לא אחשוב על לעשות את זה לבד, שאני לא אנסה את הפתרון המאוד ברור הזה, וכשהוא צריך לשמוע את זה כל הזמן ולהסביר להם לא ברור שניסיתי כובע, זה גם יהיה נורא מתסכל. לדעת לקבל לא בצורה יפה. בעצם זה אנשים שיש דברים מסוימים שהם לא יכולים לעשות או לא יכולים לעשות באותה תדירות. אז אם הם אומרים לכם שהם לא יכולים, אל תלחצו עליהם. גם לא ללחוץ לגבי הנושא. כלומר, אם חושפים בפניכם כמות מידע מסוימת, ואתם רואים בשיחה שלמרות שאתם שואלים והם לא כל כך רוצים לספר עוד, תכבדו את זה שזה כאילו נושא מאוד אישי ופרטי, אל תלחצו עליהם לספר עוד. ולא להעיר בציבור על מראה. אז לדוגמה, אתם יכולים לראות שאני כרגע ממש ממש מזיעה. אז נכון שגם חם לי, אבל גם אחת מהתרופות שאני לוקחת גורמת לזה שאני מזיעה הרבה יותר מבן אדם נורמטיבי. כל הזמן לשמוע אנשים שאומרים לי, וואו, את ממש מזיעה כרגע, אז כאילו, גם אני יודעת את זה כבר ומודעת לזה, גם זה קצת מביך, וגם אולי אני לא רוצה שאם מישהו לא שם לב לזה בעצמו, שאתם עכשיו תגידו את זה, שכולם יסתכלו וישימו לב לזה. אין סיבה טובה לעשות את זה. יש גם את הנושא של להציע עזרה אקטיבית, שזה בעצם אפשר להציע הצעות ספציפיות, כמו נניח, אתם לא יכולים כרגע לצאת מהבית, אולי אני אבוא אליכם ונבלה אצלכם. או לשאול את הבן אדם באופן כללי, איך אני יכול לעזור? וגם יש מסרים שבכללי טובים להעביר לאנשים במצבים האלה, כמו שהם ירגישו שאתם עדיין אוהבים אותם ושהם מקצועיים, שזה שאולי קצת יותר קשה להיפגש איתם וזה יותר בעייתי, לא גורם לכם להפסיק לרצות להיפגש איתם ודברים כאלה. עכשיו, איך זה קשור לדבט? בסופו של דבר, הדברים האלה הם אימפקט מאוד מאוד מושך.
כי זה אנשים שבדיוק דיברתי מלא זמן על איך שרע להם, אז אם אתם יכולים לפתור להם את זה, איזה מגניב זה. ספציפית יצא לשמוע הרבה אנשים עושים את הניתוחים האלה על התאבדות ודיכאון, זה הגיוני. בהתאבדות אתם אשכרה מצילים חיים, דיכאון זה לפי the World Health Organization, זה הסיבה הרביעית המובילה בעולם המוגבלות. אבל הנושאים האלה הם מאוד מורכבים והם גם מאוד רגישים ואישיים, ולכן יש גם פוטנציאל פגיעה מאוד גדול. אז מה שאנחנו יכולים לעשות בנושא זה בעצם להיות בעצמנו מודעים לעובדה שאלה נושאים מאוד מאוד מורכבים. להיות מודעים לעובדה שיש הרבה דברים שבכללי לא יודעים על זה, אבל שבטח שכל אחד ואחד מאיתנו לא יודעים. וכשאנחנו או שופטים ומקשיבים למישהו עושה ניתוח או מנתחים בעצמנו, להבין שכמו כל דבר אחר זה צריך לבוא עם כמה שלבים לוגיים ולהוכיח את כל הנטלים. כלומר, ניתוחים שיצא לי לשמוע הם בגדול, אנשים מתאבדים כי הם עצובים, נעשה אותם לא עצובים, הם לא יתאבדו. זה ניתוח פשטני, כדאי, זה חייב להיות יותר מורכב מזה, כמו כל נושא שאתם מבינים בו יותר. וגם אפשר להבין שצריך לעשות במקרים מסוימים חלוקה לאוכלוסיות, נניח בהתאבדות. בן אדם שרוצה להתאבד כי יש לו מחלה סופנית והוא רוצה למות בכבוד לפני שהמחלה לא תאפשר לו את זה, אז לעזור לו הולך להיות מהותית שונה מבן אדם שרמת הסבל הפיזי והנפשי שהוא חווה היא כל כך נוראית שהוא כבר לא רוצה לחיות יותר. כדי לעזור לאנשים האלה אתם צריכים להציע פתרונות שבסופו של דבר הם שונים. ואפשר לנסות להתייחס לזה בניתוחים. בסופו של דבר אני מאוד מקווה שהצלחתי קצת לתת יותר הבנה למצבים האלה ולהעלות את המודעות. ועכשיו אני מאוד אשמח אם אתם תיקחו את זה ותעבירו את זה הלאה, בין אם זה לעזור לאנשים שאתם מכירים באופן אישי, לעזור לאנשים בכללי בסביבה, ואולי נצליח טיפה לשפר את עולם הדבייט במובן הזה.